ואנחנו ממשיכים עם נשים שעשו לנו את השנה, שלום שיר יונגר. שלום, שלום. אחת מהן. טוב, אז לכבוד יום האישה הבינלאומי באמת שחל היום, בחרתי לנו את חמשת הספורטאיות שהכי השפיעו השנה, נתחיל עם... באמת, כאילו, אם לגברים יש את רוג'ר פדרר, לנו ללא ספק יש את סרינה וויליאמס, מדהימה, מדהימה. והשנה במיוחד. השנה במיוחד. אין, זה כאילו הנשיות האולטימטיבית. וגם משילתה את המודל החדש. כן. ובינואר האחרון היא זכתה בינואר, כמובן לפני שנה, באליפות אוסטרליה, וישר אחרי האליפות היא הודיעה שהיא בהיריון, שזה מטורף בכלל. זאת אומרת, זכתה באליפות בגרנד סלאם כשהיא בהיריון. מדהים. עכשיו, יש את התכונה הזאת להגיד, היא חזרה לעצמה, היא לא חזרה לעצמה בהיריון, לא בהיריון, אפשר רק לקנא. וסרינה היא מדהימה. כן, ועכשיו היא באמת חוזרת לשחק, והיא גם... היא חשפה באופן נורא יפה גם את כל הסיפור הלידה שלה, של, כן. של הבת שלה. היא תיעדה והכל, כן. כן, גם זה וגם היא סבלה מתסחיף ריאתי, זאת אומרת, היא כמעט מתה כן. במהלך הלידה, ומה שהיא כבר היה לה בעבר, וזה נורא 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 מרשים לראות את זה. מדהימה. והיא גם באמת, לדעתי, תוך כדי זה שהיא גם שומרת על... על עוצמה וכולי, היא גם חושפת את הפגיעות שלה, מה שאולי יותר עוזר, כי באמת זה מודל בלתי אפשרי של קריירה, אימהות, להיות ספורטאית והכל. כן, זה פשוט מדהים. אנחנו שנייה נעשה הפסקה, כי אנחנו עוברים רגע גם בעצם בנושא דומה, למרב סביר, גמר גביע המדינה בכדורסל נשים, מתקיים הערב. מרב, את איתנו? ערב טוב. ערב טוב, טליה, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. איך ההכנות שם? אליצור חולון נגד מכבי אשדוד. אנחנו מתכוננים עוד שעה משחק, שומעים הרבה רעש, עדיין אין הרבה קהל ומצפים לכמה מאות. חולון אמרו לי שהם מצפים לפחות לאיזה 400-500, גם מהאוטובוסים שהם הוציאו לנערות ונערים, אבל גם מהאוהדים של חולון, של גברים בליגת העל, הם גם אמרו שהם הגיעו למשחק הזה לעודד את השחקניות. רוצים דאבל, מה לעשות? וחולון רוצים גם לחגוג הערב בפעם השנייה בפחות מכמה שבועות, עוד גביע על העיר. אבל מה שהחדשות הכי טובות בשביל חולון זה זה שסונאיה צ'ונג תעלה לשחק היום. היא פספסה חצי גמר גביע נגד נוט הרצליה ביום שני בגלל מחלה. היא לא התאמנה 10 ימים, היא התאמנה בפעם הראשונה אתמול. אמרה לי שהיא מרגישה בסדר, אבל באמת שאין לדעת עד שהיא תעלה על הפרקט. אמרה רק אז היא תוכל באמת להבין כמה היא תוכל לתרום למשחק הזה. אבל שוב, זה גביע, אין מה לעשות, צריכים להגיע, לתת הכל, ובכלל בשביל הקבוצה הזו שביום שני שיחקה בסגל קצר במיוחד. כבר ראו ברבע האחרון כמה שזה השפיע עליהם מבחינת העייפות, ובגלל זה רועי אייזנברג החליט לתת להם יום חופש ביום שלישי, וככה לנוח לפני המשחק הזה, כי הכי חשוב שיגיעו עם אנרגיות ושיפתחו את המשחק בצורה אגרסיבית במיוחד. באשדוד אומרים לנו מה לעשות, business as usual, אנחנו רגילים למצבים האלה, אנחנו מגיעים לגמרים, מגיעים לגביע, התכוננו כרגיל, אנחנו מכירים את חולון, יודעים מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לנצח, עשינו את זה בשבוע שעבר, הגענו מוכנים וגם לנצח הערב. מירב, תודה רבה. אז השידור הזה מתחיל ב-6:30 ב-5 פלוס גמר גביע המדינה לנשים בכדורסל. בואי נמשיך הלאה, אם באמת הסיפור שעורר הכי הרבה גלים בשנה האחרונה. אז השנה הזאת הייתה ללא ספק שנת המיטו, ובספורט זה היה מאוד מאוד ניכר לעין, עם לארי נאסר כמובן, הרופא של הנבחרת האומנותית באמריקה, ואחת ממובילות המאבק היא באמת אלי רייזמן, שכל הכבוד, כאילו לעמוד מולו על דוכן העדים, להתאמת, בוא נשמע חלק ממה שהיא אמרה. You do realize now that we, this group of women you so heartlessly abused over such a long period of time, are now a force and you are nothing. באמת דברים שמצמרר לשמוע אותם בכל פעם מחדש, אלי רייזמן וביחד עם שאר החברות שלה לנבחרת פשוט חשפו הכל וממש חשפו שנים של התעללות. אבל להסתכל לו בעיניים ופשוט להגיד הכל, זה פשוט צריך כוח מטורף. כן. זה באמת אחד האירועים החשובים בספורט, שמין הסתם גם את ההשפעה שלהם אנחנו נראה רק בהמשך, ואולי גם זה מונע כמובן מקרים אחרים, משהו קצת יותר חיובי. קצת יותר חיובי, אבל נמשיך עם הדור הצעיר, אילנה זיגדובה בת ה-15, שבתה את כולנו באולימפיאדת החורף האחרונה, היא בת 15. מטורף. מטורף, מטורף. כל כך הרבה בנות בגיל 15, לא מטורף. פשוט לא מתעסקות בדברים האלה ולהתאמן לזה כל כך הרבה שנים, ובאמת, כל הכבוד לה. כן.
לקחת מדליית זהב בכיתה ט', מה עוד נשאר לעשות בחיים? כן, ממש. מה עם הזווית הישראלית? טוב, אז נעבור באמת לזירה שלנו. חנה מיננקו חזרה לא מזמן מפציעה וסיימה בקיץ האחרון באליפות העולם, מקום רביעי, שזה מרשים מרשים, והיא בכלל, היא אוהבת את ישראל, היא מייצגת אותנו בכבוד ענק. הרבה... לא ידעו מה יהיה איתה באמת, אחרי הפציעה והכל. והאולימפיאדה, כן. והאולימפיאדה מרשים. מרשים מאוד. ונסיים עם הדבר הבא שלנו, מבחינתי, הדור הבא שלנו, לינוי אשרם. כן. דיברו לא מעט שהיא תהיה דור העתיד שלנו, וללא ספק היא אחת ההבטחות הגדולות. וזה כבר קורה. זה כבר קורה. זכתה בשתי מדליות ארד, בהתעמלות אומנותית כמובן במשחקי העולם. אולי היא היורשת של נטע ריבקין. כן, כנראה, ואת זה אנחנו נדע כמובן, השיא הגיע בטוקיו... אבל היא בעיקר השראה, השראה להמון נשים צעירות ש... יפה מאוד, שיר, תודה רבה. יום האישה שמח.